Et la cour des dames, c'est Pau. Bonne alerte, les cours des dames. Iפה la cour des dames. אנחנו פה, ולקור בדם, ואני רוצה להגיע לפה. לפני שנעבור ל... איפה הרחוב של אבא שלך, אמרנו? של סבא שלך? פה, אבל אנחנו פה. אז הגענו עד לפה. פה, אנחנו פה. אנחנו פה. לא, פה. פה עכשיו הגענו לרוד טמפל. פה אנחנו עכשיו, בצומת הזאת, אוקיי? אז אני רוצה, לפני שאני אדע לנמל, אני רוצה לפנות שמאל, או איך שאתה רוצה. אין לי בעיה, מותק. אני פה, איך אומרים? אנחנו פה בשביל לעזור. נכון, מותק? אז מה את אומרת? זה שהחליפו את המספר של הרחוב, זה שערוריה אחת. נכון? ושהחליפו את הנמל, אנחנו עוד הולכים לבדוק את זה היום, ואנחנו נתעד ונביא את זה כן, אבל אנחנו נצטרך להביא את זה לטריבונל. בוררות בינלאומית. רק יש חשבונות מהבית ככה, שהם גנבו את הבית של סבא. אנחנו נחזור בשעה 2. לגמרי. אנחנו נתעד אותם במבוכתם. אני רוצה שנצא לנמל, שנשאר מהנמל, דרך שני המגדלים, התור ניקולה, סן ניקולה וכו'. כן. אני חושבת שזה צריך להיות שם. ואז זה יותר נחמד איתנו. Bon, voilà.